בפרק השישי של התאו אנחנו מקבלים הזדמנות לחיות עם חיים עם לב פתוח או לב סגור. להיות סגורים עם הדברים שאנחנו עושים או להיות פתוחים איתם. והכוונה היא, אם אנחנו סגורים עם דברים, התקשורת איתנו לא תהיה כל כך נוחה. הדברים שאנחנו רוצים לעשות יהיו מאוד סגורים בגלל שאנחנו תוחמים את עצמנו בקופסה שאנחנו חיים בה, בעבודה שאנחנו עובדים בה, במעשים שאנחנו עושים, כי אנחנו רגילים להיות סגורים באותה תבנית. לחיות חיים עם לב פתוח זה אומר לתת לי הזדמנויות לבוא אלינו, להיות פתוחים לאנשים שמדברים איתנו ולרעיונות חדשים. אז התרגיל היום יהיה לקחת מעשה שאנחנו עושים כרגיל, אם זה לבשל משהו, אם זה אפילו לשתות כוס מים או כוס תה, או אם זה לעשות את העבודה שלנו, או ללכת הליכה רגילה בפארק. במקום ללכת בהליכה הרגילה שלנו, נלך בדרך קצת שונה, נלך בדרך אחרת, נלך לאט יותר ונירגע. במקום להכין את האוכל בצורה שאנחנו תמיד מכינים אותה, להכין אותה בצורה קצת אחרת, לאט יותר, להוסיף משהו, להוריד משהו. נהיה יותר גמישים. יש מישהו שאמר שהעץ הקשה והקשיח, כשמגיעה רוח הוא פשוט יישבר. והעץ הגמיש, כמו עץ הדקל, כשמגיעה רוח הוא לעולם לא נשבר, הוא פשוט זז יחד עם הרוח. אז אני רוצה לתרגל הפעם יותר עדינות, יותר גמישות ופחות קשיחות. ככה עם חיים יותר גמישים ולב יותר פתוח נוכל לראות את החיים בצורה הרבה יותר נוחה וקלה. אז אני אקריא את פרק 6 ותראו אם זה נותן לכם איזשהו ערך. אני בטוח שתהנו ממנו. תראה בפרק הבא. 6. תאו הוא מסתורין נצחי, והכל מתחיל בתאו. בכולם יש תאו בתוכם. הם רק צריכים להשתמש בו.